מה זאת אומרת אין הבדל בין אחדות לנפרדות? זה לא שאתה מבין שזה בשורשו אחד, אלא זה עצמו בגודל אינסופי. זה לא שאתה אומר, תראה, אני יודע שבסוף זה לא משנה, אתה אומר, גם עכשיו זה לא משנה. לא בסוף זה לא משנה, זה לא משנה. זה לא שבמהות הכל אחד, זה עצמו המהות. זה כאילו בכלל לא נתפס. אתה אומר, יש מה אומר, תראה, אתה רואה את זה? במהות הכל אחד. ויש מצב שאתה לא, אתה לא מבדיל בין המהות לבין הצורה. לא שבמהות זה אחד, אתה לא מבדיל. שבוע, נגיד, אני אשל בן אדם, סתם נניח, מבחינתי אין שום דבר בעולם חוץ מזה. מה שאמרתי, שנגיד אני איתה, זה ממלא הכל. כאילו, לא קיים שום דבר. יפה, אבל בוא אני אחדד לך את זה יותר. זה מצב שאתה חושב על השולחן, אבל רק על השולחן. שהשולחן מצליח למלא אותך. אבל אם אתה חושב רק על השולחן, אז אתה לא יכול לדעת מה זה שולחן. בעיקרון, אם היית חושב רק שולחן ולא יכול לחשוב על שום דבר אחר, אז מה זה שולחן? אבל מה שיפה בזוגיות, זה שכאילו שם זה התגלות האחדות. עכשיו, יש שני אנשים שנמצאים בזוגיות. יש אחד שנמצא בזוגיות, כי הוא לא יודע שהכל אחד. אז הוא מחפש להיות בזוגיות, כדי לקבל תחליף לאחד. הוא אומר, תראה, אני לא יכול לאהוב את כולה. אז לפחות נאהב מישהי, אוקיי? אבל יש את, את הזוגיות שאתה מתוך אחדות. שהזוגיות היא מתוך המקום של אני לוקח את האין סוף ומלביש אותו על הצמצום הספציפי הזה. עכשיו בואו נסביר את זה עוד טיפה, תסתכלו. אחרי שבן אדם מבין שהכל אחד, כדי להתחיל להתנהל בעולם, הוא צריך צמצום. אם בן אדם בשכל שלו, כל מה שהוא רואה זה אחד, אחד. כאילו הוא לא רואה הבדל בין הכיסא לשולחן, הוא לא יכול לעשות שום פעולה. מה הוא צריך לעשות כדי להתנהל בעולם, לצמצם את עצמו, להגיד לא, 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 זה לא אחד, מה פתאום, זה לא אחד. זה כיסא, זה שולחן, אבל מה ההבדל? לא, לא, יש הבדל, זה כיסא, זה, אבל זה משנה, לא, זה משנה, זה. אוקיי, משנה, לא נתווכח, אבל אנחנו אנשי אמונה, אמרנו שונה, שונה, אנחנו מאמינים לשכל, משהו לא מקבלים, קדוש. למה, כי אם אנחנו נפקפק בשכל, מה יקרה אחרי בעולם? אם בן אדם מתחיל לשאול על כל דבר, מי אומר זה נכון, מי אומר זה נכון, מי אומר זה נכון, בסוף הוא לא יודע שום דבר, אפילו לא יהיה קיים, בסוף לא יהיה עולם. לכן אנחנו אסור לפקפק בשכל, צריך להאמין בו, בזכות זה העולם קיים. עכשיו, ואז אתה מאמין לשכל ואתה קיים, אבל אז כאילו ויתרת על האחדות. כי אתה ויתרת על, על המחשבה שאומרת שהכל מושלם. וויתרת על האחדות במקום של נפרדות. תראה, היית באחדות, אמרת בוא נחזור לנפרדות ונגיד שדבר שונה מדבר. מה עשית בעצם? ויתרת על האחדות. אבל בשביל זה יש לך את הזוגיות. כי הזוגיות זה המקום שבו אתה אומר, אתה רואה, זה מושלם. בשלמות אינסופית. כאילו, הזוגיות עבור מי שכבר היה באחדות, אז הזוגיות היא התחליף הכי טוב עבורו לאחדות. אבל לא, זה לא כאילו כתחליף. יש לו גם לאחדות. אבל זה דבר הכי קרוב. אני אסביר, בוא נסביר עוד פעם. דוגמה, נגיד, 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 נגיד שאתה באחדות וצמצמת את עצמך, אתה בנפרדות, אתה אחריך אין נפרדות. עכשיו, אם רע לך... תחדד לי את החידוד. מה? את החידוד, תחדד. נחדד עוד פעם, תקשיבו. זה שאני איתה, ועכשיו אני כאילו, לא יודע, סתם בסיטואציה, והסיטואציה הזו ממלאה אותי, מבחינתי אין שום דבר אחר. לא, בוא נחדד את זה יותר. בוא נחדד יותר, בוא נחדד יותר. בוא נחדד יותר. תדמיין שיש דברים שאתה רוצה. תראה. הרעיון הוא ככה, קח את כל מה שאתה רוצה ותנסה להגיע למצב שיש לך את זה בלי תלות, בסדר? בשורש. עכשיו, אם אתה תמיד תהיה, יש לי את כל מה שאני רוצה, אז אני לא עושה שום דבר. אז אתה אומר, לא, אין לי את כל מה שאני רוצה, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. מה עשית? ויתרת. עכשיו, קח את כל מה שאתה יודע על המהות של המציאות ותלביש את זה על הבחורה. אומרת, לדוגמה, אם לפני שהבנת שהכל אחד הרגשת סבל, וכשהבנת שהכל אחד אפילו לא ידעת שאתה מאושר, נכון, היה לך כל כך טוב עד שלא ידעת שאתה מאושר, נכון? עכשיו, קח את הדבר הזה, שהוא כל כך עוצמתי, שהיה לי כל כך טוב שלא ידעתי שאני מאושר, עכשיו תלביש אותו על צמצום. לא על אחדות. לא כשאתה מבין שהכל אחד, אז אין לך שום בעיה. נראה אותך שכשאתה פוגש מישהי אין לך שום בעיה. וואלה, אתה אומר, וואלה, כל מה שאני יכול להשיג באחדות,
עכשיו אני מסיק בנפרדות בצמצום הזה. בכל דבר, אני לא אגיד בכל, בכל דבר. לא, אבל אם אתה בכל דבר תשיג את הכל עצום. לא, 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 לא. אם אתה בכל דבר משיג, אז אתה עוד פעם באחדות, זה מה שאומר לך, אז אתה כבר לא עושה שום פעולה. לא. כי אם אתה רעב ואתה חווה שלמות, אתה לא אוכל. אם כשיש לך שאלה אתה חווה שלמות, אתה לא שואל. אני חווה שלמות עם הרעב ועם האוכל ועם הסובה ועם הכל, כל דבר. תקשיב, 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 זה דרגה קטנה. אני מסביר לך. להבין שהכל אחד זה לא חוכמה. רגע, רגע, כל דבר בפני עצמו. מושלם, בפני עצמו, ברור, הכל מושלם, נכון. זה שכל קטן. זה שכל קטן, זה שכל קטן. זה כאילו להיות באחדות, אבל בצמצום, רק הצמצום הזה, כאילו אין שום דבר אחר. יש רק את הצמצום הזה. אני רוצה להגיד משהו, תקשיב. יש בתוך האדם מקום במחשבה שאומר אחדות נפרדות. זה שני צדדים, שנייה, אחדות נפרדות. עכשיו, מה קורה אצל בן אדם רגיל? הוא נגיד נמצא 100, הוא נגיד נמצא 2% באחדות ו-98% בנפרדות. אז הוא מתחיל ללמוד, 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 ללמוד. החלק של האחדות מתפתח אצלו, עד שהוא מגיע למצב שהוא 80% באחדות, 20% בנפרדות, ככה בקטנה, אוקיי? למה? שהוא יותר חווה שזה אחד, מאשר שהוא חווה שזה משנה, זה הכוונה. נמצא באחדות פירושו חווה שאין הבדל, נמצא בנפרדות פירושו חווה שיש הבדל. יותר נראה לו שזה לא משנה, מאשר נראה לו שזה כן משנה. עוצמה, עוצמה. אני קרא לי משהו, איזה ערב, וזהו, ומשם זה כאילו זה... זה רגע אחד, מאז. השאלה היא, בוא נגיד, יש מלא אנשים שאומרים שחוו אחדות. לדוגמה, הוא אמר שהוא חווה אחדות. אבל בוא נדבר על זה שנייה, בוא נדבר על זה. אני לא יודע, אחדות זה אתה אומר. בוא נדבר על זה, עזוב, לא משנה, בוא נדבר על זה שנייה. אתה לא חווית את זה. זה דליגה בקלי שלו. בסדר, בסדר, בוא נדבר שנייה, בוא נדבר שנייה. השאלה היא, מלא אנשים, המון פעמים חווים סוג של שחרור. הרבה אנשים. רוב החוכמולוגים שמלמדים אחרים אומרים, ואז חוויתי שחרור. ואז אני עושה לכם טובה שאני מדבר איתכם. שחרור היה עוד לפני זה. וזה גם היה לפני זה. לא משנה, לא משנה. בוא נדבר על העיקרון. לא, אני רוצה להבין איפה ההתקדמות. רגע, אני רוצה, זה מה שאני מנסה להסביר. 80%, 70%. זה מה שאני מנסה להסביר. שנייה, רגע, שנייה, זה מה שאני מנסה להסביר. קודם כל אני רוצה להסביר משהו אחר. כשאתה חווה את האחדות בבום או את הערה או מה שזה לא יהיה, השאלה היא עד כמה זה מקיף אותך. כי יש בן אדם, אז פתאום גיליתי שלא משנה אם אני אחי או ימות. תובנה גדולה. אוקיי? ממש השתחרר. השאלה היא עד כמה זה הקיף אותך, האם זה הקיף אותך עד שזה העלים אותך? בסדר, עכשיו, לא אומר, אני יכול להיות, עוד פעם, עוד פעם, אני אומר רק, השאלה היא, האם זה היה כל כך עוצמתי, עד כדי כך שלא ידעת שום דבר. אבל לא, אתה יודע, ואז קלטתי שזה אחד, לא ידעתי שום דבר בשום נושא שהוא, לא ידעתי איך קוראים למי, אני מה, אני קיים, לא ידעתי מה זה ימין, מה זה שמאל, לפני, אחרי, קדימה, לא ידעתי שום דבר בשום נושא. כאילו, זה השמיד אותך לגמרי, לגמרי, כאילו לא היית קיים בכלל, הופ, אני קיים, איך אני קיים? תבין? עכשיו, הרעיון הוא שככל שאתה יותר צולל... אולי הוא חווה סוג של היפוך, אבל לא היפוך מלא. לא, לא, בוא לא נדבר עליו, הוא לא נושא שיחה. אנחנו מדברים בעיקרון. לא, הוא לא נושא שיחה. אני, בסדר. אתה גם לא נושא שיחה. גם לא. אני נושא שיחה, וגם מאחר שאני לא מעניין, אז גם אני לא נושא שיחה. עכשיו בוא תקשיבו. אני בא לומר כזה דבר. הרעיון הוא שככל שאתה יותר נכנס לתוך... אתה יודע שאתה עושה את זה, אתה מדבר על כולנו. אני מנסה לומר, אני מדבר על כולם חוץ ממך. זה גם נכון. תקשיב. זה לא בדיוק באותה צורה. זה לא ש... לפני זה היה לי, יכול להיות שכאילו לפני זה היה לי בתהליך עצמו, כל מיני אסימונים שנפלו, שחורים ועניינים וזה אחד וזה אחד. אבל... מה שקרה באותו יום זה משהו אחר, זה כאילו מבחינתי אני באותו יום מתתי. זה אחר, זה כאילו... בסדר, אני רק... ספציפי... של שחרור מכל הפחדים, של שחרור מכל... זה לא שחרור מפחדים, זה משהו אחר. באותו רגע... לא הייתי במקום אחר. באותו רגע... בסדר, אני לא... עכשיו נשארתי, בואו נאמר שברמת ה... לא יודע, להגיד זה נכון, ברמה הרגשית או משהו, אבל לא יודע, אני כאילו שם, מאז. אני מבין מה אתה אומר. אין כאילו... אני אומר כזה דבר. היה לי עוד כמה כאילו הבנות של איך כאילו, איך אני מנהל עם זה ביום יום. אבל אין את העמידות, שינויים,
נגיד, אפילו השאלה, אפילו השאלה, איך מתנהלים מזה ביום יום, היא גם כן לא באמת שאלה. נכון, נכון. אז לא פניתי לעצמי, לגבי זה שהייתי לך פה משהו. תראו, אני מנסביר עוד פעם. ככל שיש לך יותר כסף, ככה כסף פחות מעניין אותך. אם יש לך את כל הכסף, אז כסף לא מעניין אותך בכלל. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שכשאתה יוצא בצד השני כאילו, והפכת להיות האמת במרכאות, הפכת להיות חתול, אתה כבר לא מנסה להיות חתול. כל מה שמעניין אותך זה איך אני יכול להפוך להיות משהו אחר. ולפני שהיית באחדות, כל מה שמעניין אותי זה איך אני מבין, איך אני נהיה מאושר, איך אני נהיה מאושר. עכשיו מה שמעניין אותך זה איך אני יכול לסבול, איך אני יכול לסבול, איך אני יכול ליצור נפרדות, איך אני יכול ליצור נפרדות. כאילו הראש שלך הוא על נפרדות, לא על אחדות, לא מעניין אותך אחדות. זאת אומרת, אתה רוצה להיות מאושר, הדבר האחרון שמעניין אותך זה איך להיות מאושר. זה לא מעניין, אחדות, נפרד, זה כלא מעניין. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שזוגיות... כן, כן, אבל לא מתאים לך. את... לכן בהתחלה שאמרת, אמרת, אני כבר לא מחפשת. אמרתי לך, אני לא מזדהה איתך, כי אני כן מחפש. זה היה טוב. זה חיפוש ולא חיפוש בו זמנית. גם המילה סתם, השאלה מה כוללת בתוכה, שנייה רגע, עוד לא אמרתי. השאלה מה כוללת בתוכה המילה סתם. האם היא כוללת סתם וזהו? שגם זה טוב אולי. סתם או צורה? נגיד לך, כי במילה סתם, נגיד אני למה אני מחפש? סתם, אבל המילה סתם אצלי יש לה שלוש פירושים, שלושה. פירוש אחד אומר, סתם זה הכי טוב. פירוש אחר אומר, סתם זה הכי רע. פירוש אחר אומר, סתם זה לא משנה. זאת אומרת, יש תמיד את זה, כאילו... מצד אחד אני ממש נהנה, מצד אחד אני ממש סובל, ומצד שלישי לא משנה לי. אבל יש את שלושת הצדדים. מצד אחד אני ממש כל רגע ורגע, האגו שלי בשמיים, כאילו איך אני כאלוהים עושה מה שאני רוצה, בורא את העולם בכל רגע. מצד שני, אני בכל רגע ורגע, מה זה מושפל? כאילו איך אני כאלוהים לא מצליח לשלוט בעצמי, ומחריב את האחדות של עצמי כל רגע. ומצד שלישי זה לא משנה לי מה אני עושה. לכן השאלה היא מה כולל בתוכו הסתם, האם סתם פירושו תקשיב אין לי טעם בחיים, או לא אכפת לי אם יש לי או אין לי, או שזה כולל בתוכו את כל הקצוות. תראה, מה, למה סתם? אתה יודע למה אני עושה את זה? אני כאלוהים ככה רוצה. שיא החופש, כאילו אני כאלוהים הכי חופשי בעולם ועושה את זה עוד יותר. הכי חופש, מצד שני זה הכי דיכאון. כאילו, אני כאלוהים לא יכול לשלוט בעצמי, אני עושה את זה נגד רצוני, אני לא רוצה את זה, אבל אני רוצה בלי לרצות. יש מצד אחד, תראה, אני רוצה, בלי שיהיה לי רצון אפילו אני רוצה, אפילו אתה רוצה כי משהו עליך רצון. למה אני רוצה לאכול? כי יש לי רצון להיות בריא. למה אני רוצה להיות בריא? כי יש לי רצון כזה. אתה יודע, אני כאלוהים רוצה אפילו בלי שיש לי רצון. תבין? מצד שני, תראה, המצב...